הנושא של יום העיון שאחרי, היום שאחרי, מעסיק אותנו לא מעט בשנתיים האחרונות. היו מספר ימי עיון, והתחושה היא שהיום עיון הזה חוזר על עצמו. אבל אנחנו מגלים שכל פעם שדיברנו על היום שאחרי, הנושאים היו שונים לחלוטין ומגוונים, והתמונה משתנה, ומקבלת תפנים וכיוונים שונים. פעם זו למידה מקוונת במלואה, סינכרונית ואסינכרונית, אייפלקס, פנים ופנים וכו'. כמי שמלווה את התהליכים האלה במסגרת מיטל, מתחילת הקורונה, ובכלל הפעילות של מיטל, מיטל בת 20, מעל 20 שנה פעילה בתחום, כמי שמלווה את זה, אנחנו רואים גם את התשתיות הטכנולוגיות וגם את התשתית הפדגוגית והקבוצות העבודה המשותפות. התחושה שלנו שבתחילת המגפה היה הרבה יותר פשוט. האתגרים המשותפים היו משותפים בכלל המוסדות, הפתרונות היו דומים, התשתית הטכנולוגית הייתה דומה והתשתית הפדגוגית הייתה שונה ממוסד למוסד, אבל בעיקרון היה לכולם איזושהי תחושה של הבנה שכולם עוברים לזום ובואו נמצא את הפתרונות המיידיים והמהירים, ועברנו לסינכרוני. ואחרי שנתיים של פעילות, למדנו, הפקנו לא מעט לקחים. התמקצענו וקיבלנו הכרה וחשיבות שהדברים האלה הם בעלי חשיבות המוסדות, בעיקר מול המרצים, מקבלי ההחלטות, והדברים האלה בעצם כבר יותר פעילות מוסדית משמעותית ולא איזושהי קבוצה שעוסקת בטכנולוגיות למידה. והכיוונים המשותפים והשונים שאנחנו יכולים לאמץ יכולים מאוד לסייע. מה שאנחנו מזהים אחרי שנתיים בעצם שיש פה איזושהי שונות, בניגוד לתקופה הראשונה שהיה איזושהי אחדות והבנה שהכל הולך לכיוון משותף, או לפחות עם השם אתגרים משותפים. היום ברור לנו שהשונות היא גדולה, ברור לנו שהמודלים במוסדות הם מודלים מגוונים, הצרכים וההבנה היא משתנה ממוסד למוסד, ולכן היום הזה הוא מבחינתנו מאוד מאוד חשוב, בעיקר בנקודת זמן הזו, להבין את ההבדלים האלו, לראות איזה מודלים קיימים, ולראות איזה מודלים מוסדות שונים בחרו, יהיו כאן כמה דוגמאות היום, ואנחנו, וההבדלים האלה יכולים לתת איזשהו נקודת, איזשהו תוכנית או הבנה למוסדות, מה ליישם ואיך ליישם. אנחנו לפחות כמיטל ניקח מהיום הזה את כל המסקנות שיצאו וננסה להפוך אותן לאיזושהי תוכנית עבודה משותפת שלנו, ואני מעביר את השרביט לישי, רגע לפני שאני רוצה להגיד תודה לכל מי שארגן את היום הזה, לשותפים שלנו מהמוסדות, אני מאמין שגם אגידו את זה שוב, אבל אורטל, איתמר, יעל, שבי ושיר, ולצוות מיטל שעסק ביום הזה לא מעט, אפרת, מיכל וישי. אז ישי, בבקשה. טוב, תודה רבה אלי. אז אני קודם כל אפתח בהתנצלות בשמה של שבי, היא מארחת אותנו פה בלווינסקי, אבל היא בעצם מסיבות משפחתיות נמצאת בהונג קונג, ולמרות שהיא הייתה אמורה לפתוח את הבוקר עם ברכות ועם איזשהו כך תמונת מצב קצרה ממה שקורה בלווינסקי, היא מסיבות אישיות לא יכלה להגיע כרגע, היא תצטרף אלינו יותר מאוחר, היא ביקשה שאני אעביר את ההתנצלות. אני חושב שיש משהו מאוד סמלי בתמונה שאתם רואים, בשתי התמונות שאתם רואים, מצד אחד התמונה שאתם רואים על השקף, ומצד שני התמונה שאתם רואים מהחדר. זאת אומרת, אנחנו החלטנו שנעשה את היום עיון הזה בצורה היברידית, וחשבנו איפה נעשה אותו, ודיברנו עם לוינסקי, ואנחנו יודעים שיש להם פה חלל מאוד נחמד, מה שנקרא FLS, ויכול להראה, אמרו לנו, אבל עד 30 איש, אמרנו, טוב, נו, אם יהיו יותר, אז נבקש מהם להתחבר מהבית. בסופו של דבר, לא רק שאפילו אנשים מהמכללה בחרו להתחבר מרחוק, גם מתוך המרצים שהיו צריכים להיות פה, אז חלק מסיבות שונות
לא יכלו להגיע, ואורטל שיגן והחליטה שבעצם היא מעדיפה למצוא חדר שקט ולהתחבר לבד בזום, כך שהיא תראה אותנו יותר טוב ואנחנו נראה אותה יותר טוב. אני חושב שזה די מסמל את רוח התקופה ודי ככה קשור למה שאנחנו רואים במוסדות, שזה קצת שונה מהתמונה הזאת שאתם רואים פה בשקף. אגב, התמונה שאתם רואים, אני תכף אחזור לתמונה הזאת, אבל באמת רוצה להציג את כל המשתתפים היום. ג'בי גוברין, ראש המרכז להוראה חדשנית ומיטבית במכללת לוינסקי לחינוך, יעל לין, אחראית פדגוגיה דיגיטלית ביחידה לאיכות הוראה באוניברסיטת בן גוריון, שיר צדוק, יו"ר האגודה הסטודנטיאלית באוניברסיטת בן גוריון, איתמר שבתאי, סגן רקטור להוראה ואיכות במכלל המנהל המסלול האקדמי, אורטל אנגלברג, ראש תחום עיצוב למידה בדיקנת לחדשנות בהוראה ולמידה באוניברסיטת תל אביב, ואנחנו צוות מיטל, מיכל, סליחה ששכחתי פה את התמונה שלך, היית צריכה פה להיות גם. אז אנחנו, מבחינת הסדר יום, אנחנו נדבר קצת על, על כאילו איזשהו רקע, בעצם מה נושא הדיון או מה השאלות שמעסיקות אותנו בימים אלו. ניתן איזושהי תמונת מצב מהירה, איזה סנאפשוט מהארץ ומהעולם, ואז באמת עם הדוברים שלנו נעבור על כמה תמות שזהינו, שכל אחד ייתן את הפרספקטיבה שלו על התמות האלה, אחרי זה נתפצל לחדרים כדי לנסות לנהל דיון סביב אותם התמות, אולי להגיע לאיזשהם ניירות עמדה משותפים ש אפילו יכול להיות שנפרסם אותם כתוצר של היום הזה. אז אני רוצה באמת לחזור לתמונת הפתיחה של המצגת, והתמונה הזאת היא מתוך מאמר מ-2016, זאת אומרת, כמו שאתם רואים, הנושא הזה של הוראה מקרוב, מרחוק, היברידית, שילוב, פה המאמר הספציפי, כאילו היה שם איזה רעיון של, של, של שימוש במכשירים שנותנים איזושהי נוכחות מרחוק של סטודנטים בכיתה, אז אתם רואים, יש פה כיתה עם שם ארצות ולא יודע, 10 סטודנטים, שכל אחד מיוצג על ידי מין רובוט קטן כזה, אתם רואים בתמונה צד ימין למטה, סטודנטים יכולים לסובב את המסך שלהם כך שהם יכולים אפילו לפנות אחד לשני ולנהל שיחה, ויש פה פורמטים שונים מאותו מאמר של באמת השתתפות מרחוק. היום הדברים האלה שב-2016 היו קצת ככה מדע בדיוני, ומי שהשתתף בימי עיון שלנו בעבר על, על מרחבי למידה היברידיים וכן הלאה, הדברים האלה ככה היו קצת בשוליים, היום זה המיינסטרים, עד כדי כך שכאמור גם אנשים שיכולים לשבת פה בחדר מעדיפים להתחבר מרחוק. אגב, העניין של הוראה מרחוק הוא גם לא כזה חדש, זאת אומרת זה באוניברסיטה הפתוחה של אנגליה 1971, היה להם שיתוף פעולה עם ה-BBC, ושידרו הרצאות דרך הטלוויזיה, ואני רוצה לשאול באמת, אם מישהו יכול להגיד מה ההבדל בין מה שאנחנו רואים בתמונה הזאת לבין החוויה של הרבה מהסטודנטים והרבה מהנניח המוקים שאנחנו רואים היום. אולי מישהו רוצה להציע בצ'אט מה ההבדל, מה השתנה מ-1971 עד היום. המוקים אינטראקטיביים יותר. נכון, חלקם לפחות, זאת אומרת מי שבונה מוק טוב הוא יכול לעשות אותו אינטראקטיבי, זאת אומרת זה לא רק ברודקאסט מידיה אלא יש קוויזיז, יש כל מיני דברים, זאת אומרת כל מיני משימות אינטראקטיביות, יש פורומים, נכון, גמישות בזמן הלמידה, זאת אומרת השידור בטלוויזיה הוא סינכרוני, חייבים להתחבר בזמן מסוים, כיום אנחנו גם את הטלוויזיה שאנחנו צורכים מתי שנוח לנו, וודאי שמוקים וכן הלאה, אבל אני רוצה להגיד דבר אחד
שיש אלמנטים של הערכה, לא רק talking head. טוב, אז אלמנטים של הערכה היו בקורסים ללמידה מרחוק גם קודם, במשימות היו גם קודם, פשוט עשו אותם על נייר. אחד מהדברים שאני רוצה לציין שבעיניי מעניין בתמונה הזאת, זה שאתם רואים שהסטודנט יושב מול המסך, אבל יש לו מחברת, והוא רושם לעצמו ככה סיכום תוך כדי הרצאה. ואני תוהה כמה היום כשסטודנטים יושבים מול מסך, הם מסכמים לעצמם. אני חושב שיש משהו, יש ערך מבחינה לימודית, יש ערך מאוד גבוה בפעולה של הסיכום שהופכת את החוויה מפסיבית לאקטיבית, ונקודה למחשבה. באמת, אם אנחנו רוצים להבין מה תמונת המצב הכללית, זה איזשהו סקר שעשו בארצות הברית בקולג'ים ב-2020, ואז לפני שנה, ורואים שבאמת רוב המוסדות שם, רוב הקולג'ים, הם או בעיקר אונליין או היברידים. כן? למעלה מחצי הם או היברידים או לגמרי אונליין, פולי אונליין, בעצם אם סופרים את הפולי אונליין, פרימרי אונליין, הייבריד, אז זה רוב מוחלט של המוסדות. זה היה ב-2020 בשיא הפנדמיק, והשאלה היא מה קורה היום. אגב, זה גם מ-2020, אבל תחזית של זה מדרום אפריקה, זאת אומרת להבדיל מארצות הברית, כן? יבשת אחרת ואולי גם מצב סוציו-אקונומי שונה של הסטודנטים, אני לא יודע אם אתם יודעים, דרום אפריקה יש עדיין אנשים שחיים בכפרים בלי חשמל ומים זורמים, ובכל זאת אמרו ב-2020 אנחנו רואים בעצם שהרבה מהסטודנטים שלנו וגם הסגל נוח להם עם ההוראה מרחוק, אז אנחנו חושבים שנה הבאה שאנחנו נקיים בקמפוס רק את הסמינרים, טוטוריאלס וכן הלאה, בקורסים גדולים אנחנו לא רואים סיבה לקיים אותם בקמפוס, אלא נעשה אותם מאירועה מרחוק. אז באמת, אוקיי, כל הסיפורים האלה, את הנתונים מ-2020, מה שראינו, ואני באמת חיפשתי, לא מצאתי כל כך נתונים עדכניים, יכול להיות שיש, שאלה היא באמת מה קורה ב-2021, מה קורה ב-2022, אולי לחשוב גם מה, כאילו לחשוב קצת יותר רחוק לכיוון של 2030 וכן הלאה, וזה כאילו המטרה שלנו ביום הזה, לנסות לחשוב לאן אנחנו הולכים, איפה אנחנו היום ולאן אנחנו הולכים. עכשיו כמובן, יש את מיודעותינו הקורונה, שבהחלט היא איתנו והיא כנראה איתנו להישאר, ואם לא קורונה יכולים להיות אירועים אחרים שמחייבים אותנו לסגור את הקמפוסים, ללכת הביתה, אבל יש גם גורמים אחרים. יש עוד סיבות שבגללם אולי אנשים מעדיפים לא להגיע לקמפוס, כן? אז זה יכול להיות הנוחות שלפעמים מהמסך, אתה נניח מישהו, אני זוכר, אסף וייס מקמפוס האל, ציטט באוזניי מישהו את הדיקן של קולומביה, שאמר, מהשורה החמישית זה הוראה מרחוק. זאת אומרת, באולם גדול מהשורה החמישית זה הוראה מרחוק, ואז אם כבר הוראה מרחוק, אז באמת אני שומע ורואה יותר טוב כשאני יושב בבית ורואה את המצגת על מסך שלי מאשר מרחוק, ומעבר לשיקולים של פקקים, של צפיפות בכיתות וכן הלאה, ויש גם את השאלה של איזה טכנולוגיות חדשות הולכות להיכנס לתוך הסל שלנו, שמאפשרות לנו חוויית למידה שונה, שאולי שוב מחליפה או נותנת אלטרנטיבות שעדיפות על מה שאנחנו יכולים לעשות בכיתה. אז כל השאלות האלה הם באמת במרכז הדיון שלנו היום. אני אעבור עכשיו, באמת, כמו שאתם יודעים, עשינו איזשהו סקר קצר, גם הרצנו את הסקר הזה גם בארץ וגם בחול, אומנם לא קיבלנו הרבה תשובות, אבל בעצם במילה מסוימת מספיק לנו תשובה אחת מכל מוסד בשביל לקבל איזושהי אינדיקציה, איזושהי תמונת מצב. אז אפרת, אני אעביר אליי ותציגי את מה שמצאנו בארץ.
כן, בוקר טוב, תודה ישי. היי. אנחנו באמת הרצנו שאלון גם כדי שנוכל להתכונן לקראת יום העיון הזה ולבדוק מצב קיים. קיבלנו תשובות מ-12 מוסדות אקדמיים, גם אוניברסיטאות, מכללות, מכללות להוראה. ואני חושבת שהדבר הבולט ביותר שקיבלנו בתוצאה של מה המודלים המיושמים אצלכם, השונות המאוד מאוד גדולה. זאת אומרת, לא יכולנו למצוא איזשהו מודל שמיושם במלואו באופן גורף ברוב המוסדות. זה החל מתשובות שקיבלנו של חזרה מלאה לקמפוס כהנחיה גורפת, חזרה לקמפוס עם אפשרות להקליט את השיעורים או את חלק מהשיעורים. חלק מהתשובות היו שיש לנו קורסים מקוונים מלאים ורוב הקורסים שלנו הם מקוונים. קיבלנו גם תשובות שאין בעצם איזושהי הנחיה ברורה. אנחנו פועלים לפי צורך, או פועלים באופן גמיש, אין איזשהו קו אחד מנחה גורף לכל הקורסים ולכל התארים. חלק מהתשובות דיברו על 30% מהקורס מרחוק, כמובן שילוב של הייפלקס, למידה מקרוב ומרחוק עם אפשרות של בחירה של הסטודנטים, וגם מודלים של 1-4, בכל חודש, שבוע אחד הוא שבוע מקוון ושלושה שבועות מתרחשים בקמפוס. אז השונות באמת הייתה מאוד מאוד גדולה. השאלה הבאה ששאלנו, מה בעצם האתגרים והשיקולים שמנחים אתכם? למה בחרתם את מה שבחרתם? וגם כאן קיבלנו תשובות שחילקנו אותם לכמה, מצאנו איזשהם כמה תמות עיקריות. אחת מהם היה הוא מה שהיה הוא שממשיך. זאת אומרת, אם היו לנו קורסים מקוונים שכבר מתקיימים שנים רבות, אז הם ממשיכים להיות מקוונים. תשובה נוספת הייתה בקשת הסטודנטים. הסטודנטים מבקשים לצמצם את הצורך בהגעה לקמפוס, לאפשר גמישות למי שלא יכול להגיע או מי שבכלל מעדיף ומרגיש שהוא לומד טוב יותר מרחוק. תמה נוספת הייתה, ישי, אפשר להריץ כבר הלאה. הרבה פעמים החלטות של צורכי דוק, כי יש בעצם סטודנטים שנמצאים בבידוד או מרצים בחול בבידוד, אז צורך מיידי לשיעור היברידי. החלטות, מרצים שענו לסקר כתבו לנו שבעצם זה לא הייתה בחירה שלהם, זו הייתה החלטה ברמה מוסדית, ברמת ההנהלה, והסיבות היו ממש או בהתאם להנחיות מל"ג או בגלל גודל הכיתה בקורס, קורסים קטנים לעומת קורסים גדולים, בהתאם להיקף הנדלן בקמפוס, הנחיות שמשתנות בעצם תדיר וכולי וכולי. אנחנו נעביר לכם את המצגת כי התשובות באמת מאוד מעניינות. השיקול המרכזי שהיה בתשובות הוא שיקול פדגוגי ובית חברתי. והשיקול הפדגוגי קיבלנו תשובות באמת ששואלות איפה בעצם יש קשב רב יותר לסטודנטים. רוב המרצים כתבו שלדעתם בכיתה יש פחות אובדן קשב, שהלמידה היא אפקטיבית יותר בקמפוס או כשכולם רחוק, אבל שיעורים היברידים הרבה פחות אפקטיביים מבחינה פדגוגית. במקומות מסוימים שבהם יש מרכיב התנסותי, מכללות שבהם יש מרכיב התנסותי שהוא ביסודו פיזי, אז החזרה הייתה גורפת לקמפוס כי לא ניתן ללמד מרחוק מרכיבים כאלה לאורך זמן. כמובן הרצון לקדם למידה דיגיטלית, ניצול מיטבי של זמן כיתה והעברת הקניית הידע ללמידה אסינכרונית ובזמן הכיתה העמקה ועוד. ההיבט החברתי גם תפס חלק מאוד משמעותי, שיקול משמעותי, הצורך לחזור לקמפוס כדי לתת תחושת שייכות לסטודנטים, להעצים את הקשר האישי עם המרצה ולטפח קשרים בין הסטודנטים בקמפוס. השאלה הבאה ששאלנו זה מה השאלות הפתוחות, מה עדיין לא ברור עבורכם בתחום הזה, וגם כאן קיבלנו תשובות שקשורות לניהול קורס. המרצים אמרו שהם לא יודעים איך לבדוק נוכחות בקורסים אסינכרונים או דיגיטליים. מה יקרה כשמרצה יגיע לכיתה וימצא את עצמו לבד, אם נשחרר לגמרי את הרסן?
שאלות ברמה ניהולית, איך לייצר למידה היבריטית ברמת תואר או ברמת קורס, כשכל הקורס יתקיים באופן היברידי, והמון המון שאלות פדגוגיות שקשורות לאיך קיימת, האם קיימת אינטראקציה יעילה בין לומדים, תוכן ומרצה, איך בכלל בודקים מה אפקטיבי, מה שיטת ההוראה שמתאימה לתוכן, מה תפקיד המרצה, איך דואגים לאיכות הוראה בהוראה היברידית, ומה תמיל ההוראה האיכותי ללמידה משולבת. ולגבי הצפי לעתיד, קיבלנו המון המון תשובות, אפשר להריץ את כולם. אחת מהם הייתה שלדעתי הולך להיות בלגן. מודלים חדשים שעומדים להתפתח, תוכניות לימוד אישיות שיפותחו, שיאפשרו בחירה לסטודנט וגמישות, וממש בנייה של תוכנית לימוד אישית. שימוש גובר בהוראה היברידית, שיתופי פעולה בין קמפוסים ובין תחומי דעת שונים, למידה פעילה יותר, למידה מעורבת, והרבה מאוד חשש מחזרה לאחור. אז אלה התשובות של השאלון הקצר שלנו. שי? כן, תודה רבה. אז באמת השאלה, כמו שאמרתי, כמו שעשינו את הסקר הזה בארץ, עשינו סקר דומה גם בחו"ל, והשאלה מה קורה בעולם, קיבלנו גם תשובות מ-7 או 8 מדינות שונות, ואני אבוא ממש במהירות דרך כמה מהתשובות, כי פשוט כדי לראות, לקבל איזושהי תחושה. אז זה למשל תשובה שקיבלנו מסידני, מאוסטרליה, ואתם רואים שרוב הקורסים שם הם פנים אל פנים, אבל עדיין יש תמחיל שגם של הייפלקס, שיעורים מוקלטים, שיעורים לסירוגין, סירכוני, אסירכוני, זאת אומרת, בעצם קצת מהכל, אבל עיקר המשקל לכיוון של הפנים אל פנים. זה מוסד אחד בדנמרק, ששם אתם רואים משקל מאוד חזק לכיוון הפנים אל פנים, או פנים אל פנים מוקלט, אבל גם הרבה קורסים סינכרונים, כמעט ולא קורסים אסינכרונים, מעט, קצת הייפלקס, אבל זה למשל מוסד אחר בדנמרק, כן? ושם אתם רואים, זאת אומרת, שם מוסדות בדנמרק, אחד, ראיתם את אותו תמהיל עשיר, ופה מוסד שאומר, אנחנו מלמדים רק בכיתה, פנים אל פנים, לא מקליטים, לא הייפלקס, לא כלום, כן? זו ספציפית הייתה מכללה שעוסקת יותר במקצועות מעשיים, ויכול להיות שאופי המוסד הוא מה שמכתיב פה את התמהיל של המודלים השונים. בספרד ראינו באמת גם הרבה, כמעט כל הקורסים שלהם פנים אל פנים, אבל עדיין גם בפנים אל פנים, חלקם הייפלקס, חלקם מוקלטים, חלקם משלבים לסירוגין שיעורים מרחוק, ועדיין יש להם גם קצת קורסים מקוונים. אסטוניה מסתבר ארץ מאוד מתקדמת, אתם רואים נטייה הרבה יותר חזקה לכיוון המקוון וההייפלקס. אנגליה, מעניין, זה מוסד אחד שאמר, אצלנו חזרנו לכיתה לגמרי, אולי יש כאילו שההרצאות כולן מוקלטות, אבל שוב, כאילו ללמוד זה לבוא לקמפוס, והמרצה שענה זה אמר, כי זאת המדיניות הממשלתית, זה פוליטיקה, זה מוכתב מלמעלה. אבל מסתבר שיש מוסדות אחרים באנגליה ששם התמונה היא שונה, זאת אומרת גם התחושה הזאת שהדברים מוכתבים מלמעלה היא לא תמיד נכונה, כן? והנה עוד מוסד באנגליה, אתם רואים, אילו שלושה מוסדות באנגליה, תמונה מאוד שונה מבחינת התמהיל של מקוון, היברידי והוראה מרחוק. זה מעניין בסקוטלנד, באדינבורו, שיש שם מחלקה מאוד חזקה של חדשנות בהוראה, ושם אתם רואים
המשקל עבר לגמרי לכיוון של, של או הרצאות מוקלטות או שיעורים מקוונים, ואומרים, ויש בהחלט ניסיון להכניס הייפלקס, ניסיון, כל מיני ניסיונות לבדוק כל מיני מודלים היברידיים, אומרים דווקא הנכון שהיה שוק ראשוני של המעבר בלחץ ההוראה בזום, אבל מכיוון שחלק מהאנשים ראו שזה לא כל כך נורא, אז עכשיו יש יותר פתיחות למודלים שונים. גיאורגיה, אותי אישית לפחות זה הפתיע לראות כמה חזק שם היה ההליכה לכיוון המקוון, אבל גם שם יש באמת את אותו דבר שאפרת ציינה, שיש הבחנה לפי סוג הקורס, זאת אומרת, קורסים תיאורטיים עושים מקוון, קורסים מעשיים בקמפוס, שם הם ציינו באמת גם במחשבה לעתיד, יש שם בעיה של הרבה מאוד סטודנטים לא מחוסנים, חשש מהדבקות, ולכן הולכים כאילו חזק לכיוון של המקוון. בארצות הברית, באמת, וגם היו כמה תוצאות שונות בארצות הברית, אבל בגדול ראינו שכן יש השנה עדיין הליכה יותר לכיוון של ההיברידי, בארצות מוקלטות ושיעורים סינכרונים, זאת אומרת בזום, במוסד הזה בעצם אין הוראה מקוונת אז סינכרונית, אבל אומרים, אבל אנחנו מצפים שכשהמגפה תשכח, אנחנו נחזור לכיתות, זאת אומרת איזושהי תחושה של לחזור לישן והטוב. הונג קונג, אז באמת גם תמונה מעורבת, כמו שאנחנו רואים, אין להם הייפלקס, אבל כן, הרבה קורסים שהם או לגמרי, שהם לגמרי מקוונים, סינכרונים, אין כמעט, אין בכלל אסינכרוני, ובאמת נטייה יותר לכיוון של הפנים אל פנים. זאת אומרת, שוב, הסיבה שנתתי גם את הונג קונג כדי לראות שבעצם אותה תמונה מאוד מעורבת, מאוד רבגונית, מאוד לא ברורה, עדיין ככה מנסים לגשש ולהבין לאן הולכים, אנחנו רואים אותה ביבשות שונות, הנה האחרונה זה דרום אפריקה, כן, אז ראינו מאמריקה, מאירופה, מאסיה, מאפריקה, מה שמעניין באפריקה זה דבר שאני שומע גם הרבה בארץ, ניסינו הייפלקס, לא עובד לנו, אנחנו חוזרים לפנים אל פנים, ואנחנו צריכים את האינטראקטיביות וזה לא עובד בהייפלקס, אבל כן יש מחשבה על עבודה מרחוק ואז עם קטעים קצרים מוקלטים ואיזושהי אינטראקציה ביניהם שזה עדיף על, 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 זאת אומרת הרצאה מוקלטת ארוכה. שוב, דברים שאני חושב שהם דומים לתחושות שאנחנו שומעים גם בארץ. אז רגע, אני אעצור שנייה פה, לראות אם יש בצ'אט איזה שם שאלות. זהו, לגבי, אז ניזר שואל לגבי מתווה של המל"ג. עד כמה שאני יודע, ואם מישהו יודע אחרת, אז בבקשה תתקנו מיקרופון ותתקנו אותי, מל"ג אומר, אנחנו רוצים לראות יותר הוראה, יותר שילוב של טכנולוגיות בהוראה, כן? אז הם מעודדים הוראה דיגיטלית, אבל הם לא אומרים מה זה אומר, כן? זאת אומרת, הם לא אומרים אם זה סינכרוני, אסינכרוני, היברידי, משולב, אין פה כל כך הנחיות ברורות כמה שאני יודע ממל"ג, ובסופו של דבר, כרגע מה שאנחנו רואים, התמונה שעולה מהסקר הקטן הזה שעשינו, זה שכל המוסד מקבל החלטות באופן עצמאי, ואפילו בתוך המוסד לפעמים מחלקות או פקולטות או מרצים מקבלים החלטה באופן עצמאי, ואנחנו רואים שגם בחול בעצם התמונה היא דומה. יעל, מה את מתכוונת לגבי איך זה מסתדר עם הנתונים לגבי הרב? אולי את יכולה לפתוח מיקרופון ולהסביר? כן, אין לי כל כך קול, אבל אני כשראיתי את השקף על ארצות הברית, הייתה לי תחושה כאילו כל ארצות הברית הולכת לכיוון האונליין וההיברידי, ובכלל לא, זה ככה התחושה שאני קיבלתי, ודווקא פה בתשובות לסקרים נראה שהנטייה היא
שהרוב כן הולכים לפייס טו פייס, מתי שאפשר. זהו, אז דבר ראשון, אין לנו הרבה דוגמאות, אין לנו הרבה תשובות מארצות הברית, והתשובות שקיבלנו, נכון, התשובה הייתה, בסדר, היינו חייבים אונליין, עשינו אונליין, אבל אם, ברגע שאפשר אנחנו נחזור לפייס טו פייס. אם את זוכרת את הנתונים שהראיתי בהתחלה מ-2020, אז שם באמת הרוב היו אונליין, אבל עדיין היה לפחות שליש או רבע שנשארו בפייס טו פייס אפילו באמצע בסיס של המגפה. זאת אומרת, שוב, הרבה פעמים אנחנו מסתכלים על אמריקה וחושבים מה הם כאלה חדשנים, מסתבר שיכול להיות שבקרמיאל לא פחות חדשנים מאמריקה. והייתי מוסיף עוד משהו, שיש פה בעצם נתונים ממדינות שונות שכל אחת נמצאת בפאזה אחרת של המגפה. גיאורגיה לדוגמה, אני יודע שהם עדיין מבחינתם המגפה קיימת והם בשיא הזה, אז ההיקפה עדיין כזו שמשתמשת בטכנולוגיה אולי קצת היקפים גדולים, הרבה יותר ממה שיהיה בסוף המגפה, אז צריך לקחת את זה בפרופורציות הגיאורגיה. כן, למשל, הייתה תשובה מעניינת שקיבלנו מדנמרק, ודנמרק אמרו לנו, זאת אומרת, מישהו אמר, תראו, אצלנו בעצם לא הרגישו את המגפה. זאת אומרת, לא היו לנו סגרים, החיים המשיכו להתנהל כרגיל, ואותו דבר היה באוניברסיטה, מי שלימד מקוון או היברידי, זה היה בגלל שככה הם החליטו בלי קשר למגפה. ובאמת ראינו את הווריאביליות הזאת במוסדות בדנמרק, ששיקפה את הפילוסופיה הפדגוגית של המוסדות, ולא את התגובה למגפה. מה שראינו בגיאורגיה ובארצות הברית, זה באמת היה שיקף איזושהי תקופה, תגובה למגפה, ואז הרבה פעמים, ואז השאלה אם אחרי המגפה הם הולכים לכיוון של אדינבורו, שאומרים, טוב, ראינו שזה לא כל כך נורא, ואנחנו עכשיו מוכנים להתנסות בעוד אפשרויות, או שאומרים, אוקיי, תודה רבה, עכשיו אנחנו חוזרים לקמפוס. ושוב, אני חושב שהתשובות שאנחנו רואים הן מגוונות לא רק בארץ, אלא גם בעולם. אז בעצם, השאלות שככה עלו מתוך גם השיחה שלנו, השיחות שלנו בהכנה ליום הזה, גם הסקרים שעשינו, באמת כאילו מהם המודלים השונים שהמוסדות מיישמים, מהם אתגרים והשיקולים המנחים, מה השאלות הפתוחות, מה המגמות הצפויות לעתיד, אם אתם זוכרים זה השאלות שאפרת התייחסה אליהן, ומתוך השאלות האלה הגענו בעצם לכמה תמות, זאת אומרת, תמה אחת זה באמת תמה של מודלים שונים, ממוקם, זאת אומרת, פנים אל פנים, מקוון סינכרוני, אסינכרוני, משולב, היברידי, אנחנו יודעים שלא תמיד ההבדל בין מה זה משולב והיברידי ברור, שזה נושא אחר, שלא נדבר עליו היום. מה המהלכים הפדגוגיים, מה התפיסות שאנחנו רואים בעיצוב למידה ביחס למודלים השונים או לתמהיל שלהם, מה חוויית המרצה, לא פחות חשוב מה חוויית הלומד, מה האלמנטים של מנהל וארגון מבחינת המוסד, ולבסוף גם מהם הגורמים הטכנולוגיים. אז מה שאנחנו נעשה עכשיו בעצם זה אנחנו נעבור על התמות לא בדיוק בסדר הזה, ולכל תמה אנחנו נשמע תומות מהשותפים השונים ביום הזה.